פרשת מסעי, אות ב'. ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם. ואין למסעיהם למוצאיהם. שימו לב, שאלה זרע שמשון בפסוק. יש כאן כפל. וגם סדר הפוך. בהתחלה כתוב, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם. ואין למסעיהם למוצאיהם. כמה כפל הלשון. פעמיים זה כתוב, וגם בהתחלה כתוב מוצאיהם למסעיהם, ואחרי זה מסעיהם למוצאיהם. למה כאן מקדימים את המוצא, ואחרי זה את המסע, וכאן את המסע, ואחרי זה את המוצא. אומר עזר שמשון, על פי המקובלים, הם מביאים על פי סוד, שכל מה שהיהודים עברו במדבר, דור דעה עברו במדבר, זה הכל היה כדי להוציא את הניצוצות של קדושה, שהיו תמונים בתוך כל התאומה, בכל מקום ומקום, כל תחנה של המסעות האלו, כל מקום הציעו ניצוצות. אבל ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם. הקדום משה רבינו כתב את זה בתורה, מוצאיהם, איך שהיו אמורים להוציא את זה בזריזות ובמהירות, לעבור ממקום למקום, למסעיהם, רק לעבור שם במסע, מסע מהיר על פי השם, הקדוש ברוך הוא אותם, על כנפי נשארים. אבל בסוף, זה אמור לעשות מאוד מאוד במהירות, אבל בסוף, שנבך, הם חוטו, והם היו צריכים להישאר 40 שנה במדבר, ואלה, אבל מה שהיה למעשה, מסעיהם, זה הלך לאט לאט למוצאיהם, כי כל מקום היו צריכים לעבוד קשה, כדי להוציא את הניצוצות של כל מקום ומקום. לכן זה לקח כל כך הרבה זמן לעבור את הכל, המסעיהם הולכו לפי הזמן שלקח להוציא את כל הניצוצות.